نعلين يا شباب حاليا، نعلين هسه طازه عملية. الله يستر الله يستر الله يستر يا رب، لا حول ولا قوة إلا بالله. הרוג ו-11 פצועים מטרור רק ביממה האחרונה. יא חראם, רחמת אללה עליה, רחמת אללה עליה. ניסיון דריסה, שני חיילים, שתיים שוכבים, צריכים פה דחוף, סטמבול. שלחנו כבר, תהיה איתי, אל תנתק. אין בעיה, יש פה... הם נדרסו, לא נדרסו. נדרסו. לוחם צה"ל נהרג הבוקר בפיגוע דריסה במחסום מכבים. לוחם שני נפצע קשה, לוחם שלישי נפצע קל. הם היו בדרכם לתחנת אוטובוס בשולי כביש 443 והיו אמורים להגיע ליום גיבוש. המחבל החזיק בהיתר עבודה בישראל. לקראת השעה 6 בבוקר הוא עבר ברגל דרך מחסום חשמונאים במערב בנימין. בדרך הוא אסף טנדר ישראלי גנוב ואיתו נסע למחסום מכבים סמוך למודיעין. שם, רגע לפני שחצה את המחסום, הוא עשה פניית פרסה ודרס לוחמי צה"ל. יש רצף של פיגועים בימים האחרונים שמעיד על איזושהי מגמה. האירוע אתמול בירושלים, הניסיון דקירה והחיסול של המחבל, יש את האירוע בבוקר במחוז שי עם הניסיון דריסה, ועכשיו האירוע הזה, אין ספק שרצף האירועים האלה הוא רצף מדאיג שאיתו אנחנו צריכים להתמודד. זוג ישראלי שנסע גם הוא ליד המחסום ניסה לעצור את המחבל, אך הוא פגע ברכבם ונמלט. המחבל נסע לא פחות מ-14 קילומטרים עד שהגיע שוב למחסום חשמונאים, ושם חוסל בירי על ידי מאבטחי משרד הביטחון. כן, והנה אני פה ואני בא לדבר איתכם, כיוון שאנחנו חייבים לתת דין וחשבון לאזרחי ישראל. אני אומר לכם באחריות, אנחנו פועלים אחרת ונמשיך לפעול אחרת וננצח את הטרור, בעיקר כשנגדע את התקווה ואת המוטיבציות שלו. בצהריים פשטו צה"ל ושבק על ביתו של המחבל, דאוד עבדי רזק, בן 41, מהכפר דיר אמר, אב לחמישה ילדים. הם תחקרו את בני המשפחה בניסיון להבין האם מישהו מהם ידע על כוונותיו של המחבל. כל בסדר, אין בעיות, רגע, אין בעיות. הפיגוע הזה הוא רק האחרון בינתיים ביממה מדממת. בלילה נפצעו בינוני וקל מפקד פלגה ושלושה לוחמים מיחידת אגוז, כשמחבלים פוצצו מטען במהלך כניסת אלפי מתפללים יהודים לקבר יוסף שבשכם. כמה שעות קודם לכן, אתמול בערב, מחבל בן 14 מבית חנינה דקר ופצע בינוני ישראלי בשנות ה-20 לחייו בתחנת רכבת קלה בירושלים. המחבל הזה נורה על ידי לוחם משמר הגבול ונהרג. אני מזהה את המחבל עם הסכין, ישר רצתי לדלת, ניסיתי לפתוח אותה. הרכבת עוד לא עצרה עד הסוף, ברגע שהרכבת עצרה והדלתות נפתחו אני יצאתי, דרכתי את הנשק. מזהה את המחבל עם הסכין, עדיין נאבק עם שני יהודים. שני עוברי אורח, הגעתי למחבל, פתחו לי קו ירי, פתחתי נצרה, הצעתי ירי על מנת לנטרל את הסכנה. ואתמול ניסיון פיגוע דריסה מדרום לחברון, שהסתיים בנטרול המחבל על ידי לוחמי הנדסה, אחד מהם נפצע קל. 2023 היא השנה הקטלנית ביותר מאז האינטיפאדה השנייה, קצב הפיגועים רק הולך ומתגבר, ואין שום שינוי באופק.